הקול החדש. קודם כל. שלום ליונתן. יונתן. זה יונתן או יהונתן? זהו. עם העם. עם מה? עם העם. כן. יהונתן, אתה מתעקש על זה? אנשים אומרים לך מה קורה יונתן, אתה אומר להם, יהונתן? תשמע, זה שם שמקצרים אותו, אני חוויתי מזה בעבר, שקיצרו לי את השם הרבה, אמרתי נשאר על השם כמו שהוא, שם ארוך, שם הזה לא בא לי סתם דרך אגב. על מה זה מגיע? זה אני שנולדתי, הייתי אמור ללכת. וואו. ויצא שיהונתן חיים, אני השם השני שלי חיים דרך אגב. אתה יונתן חיים? יונתן גם חיים. לאחי קוראים יונתן חיים. אז ככה שאני דוגל בשם. אתה דוגל בזה, אתה אומר זה הסיפור, אז יש סיבה למה אתה מתעקש על ההיא שם. כן. יפה, אז הקדוש ברוך הוא נתן לך חיים, ברוך השם אתה איתנו, וגם נתן לך קול, אתה שר, נכון? באמת. ואתה שר ברמה של אתה הקול החדש, אתה חושב שאתה שם? בסוף כך קוראים לתוכנית שלנו, הקול החדש. אני באתי לפה כדי להוכיח את עצמי. ויש לך את היכולות? אני מאמין שכן, שברור העולם נתן לי את היכולות. אוקיי, אתה עושה היום משהו בתחום המוזיקה? אתה כבר שר, כבר הופעת? אני עשיתי כניסות לבר מצווה. אוקיי. יש טישים וטברנות שאני גם עושה. טישים וטברנות. כן. נשמע כמו שם של אלבום נפלא. טישים וטברנות. נשקול את זה לאלבום שלך. אני בכללי אוהב לשיר, זה שמחת חיים שלי. שם ממני זה נובע. אתה אומר, באת לשמוח ולשמח. באמת. מה אתה הולך לשיר לשופטים שלנו הערב? התגדל. עם ישראל? קודם כל לבורא עולם. קודם כל בורא עולם. כן. בהתחלה, באמצע, בסוף ותוך כדי. הכי טוב, להתחיל בבורא עולם ולסיים בבורא עולם. אני כבר לא יכול לחכות לשמוע התגדל, וואי איזה שיר גדול, שיר בר מצוות גם קצת. זוכר בתקופה שלי, תמיד היו שרים את זה בבר מצוות. רבותיי, יונתן אדמוני. יש מצב שאתם הולכים להכיר את השם הזה טוב טוב. כי מהרוגע והנונשלנט כנראה הוא שר טוב. בואו נקשיב לזה יחד, בהצלחה יונתן. תודה רבה. הקול החדש, האודישן. אהלן, מה נשמע? אהלן. יהונתן או יונתן? יהונתן, עם העם. מאיפה? השמונאים, יישוב ליד מודיעין. מה אתה הולך לשיר לנו? התגדל. מאיפה אתה שר? אתה מופיע כבר? אתה עושה או שלא? מדי פעם, משתדל. בא לך להראות שאתה יודע לעשות? אני בעזרת השם. איזה עדה? 100% ג'חנון. תימני, 100% ג'חנון הוא אומר. אחי, כל הלחץ עליך, תן את זה. אלוקיי, מחשבה טובה עמוק בלב רקמתי, לחבר לך מילים ומנגינה. אלוקיי, ומעט שירים כתבתי ומחקתי, אנא שפתיי תפתח לומר לך תודה. ואם תרחיב ליבי כמים הזורמים בתוך הים, ותפרוס ידיי לכל קצוות עולם, איני מספיק לומר תודה. התגדל והתקדש שמך לעולם מבורך, על נשמה ונשימה, על החיים במתנה. התגדל והתקדש שמך לעולם מבורך, על יום נוסף, על יום חדש, ועל השמש שתזרח. קצר וקולע, חברים. קצר וקולע. נתת פה 60 שניות, אחי. זה אודישן קצר וטוב, אבל ממצא. ארלה? אהבת. אלי קליין? זה היה ביצוע מעולה, וזה מדהים. בן כמה אתה? 22. ואתה נשמע כמו זמר בן 50, כאילו זה נשמע אותו סטייל ביצועים. אתה בוגר בקול. בקול, כן, זה כאילו הז'אנר הזה במיטבו. אתה פשוט ביצעת את זה נהדר. איצי? אהבתי מאוד. זה לחן של שמואל יונה, זה לא עיבוד שלך במקום. שמואל יונה, העיבוד של רמי רבא. כן, אוקיי. בטוח שטעיתי. איצי ברי? כן. זה פעם ראשונה שאני שומע שחקן כדורסל שר, אבל תשמע. כדורגל, למה כדורסל? לא, גובה שלו. כדורגל אתה? יאללה, בוא. הוא מסתכל מלמטה. היחיד שיותר גבוה מטוקר פה. כן. תשמע, הוא זמר מצוין. מההתחלה עד הסוף, הביצוע היה חלק. גם העמידה שלו, איך שהוא שר, והתקשורת שלו עם ארלה,
פשוט זה פצצה. על השיר מעולה. תן לנו איזה פיוט ככה, משהו תימני, נו, תן איזה משהו פסוק, משהו, תן איזה טעמים, אתה תן. חורג מהתקנון. אני יודע, סליחה, אני אוהב את הפרק הזה, אני אוהב את הפרק הזה, עדי, בבקשה. לפני הנקודות לא הייתי ממליץ. כי זה סתם נותן לו עוד... נכון, עדירן, בבקשה. למה החזקת את המיקרופון פה? קצת אני... לא, אבל נראה לי שאתה התאמנת על זה. אתה שר במיקרופון? יש הרבה שמחזיקים ככה, בצורה כן, אבל חששנית כזאת. לא, הוא אומר שהוא לא שר כל באירועים הזמן עדיין. מחזיק פה בצד הזה כמו תקיעת שופר. יש כאלה ששרים הנה, אתה רואה, באתי ללמוד. לא, אני שואל אותך, דווקא אני רוצה ללמוד. למה אתה עושה כזה דבר בעצם? כי אתה הבחנת שהקול שלך יוצא הכי טוב ככה? יש הרבה נראה לי אני אגיד לך, ממש לצד הזה, אני לא ראיתי כזה. כשאתה שר הרבה, אני מכיר את התנוחה. באותו סאונד, באותו מערכות, אז אתה כבר יודע איך לשחק עם ה... זהו. ככה אני אמרתי, איך הגעת לזה? אתה עובד ששר? אתה שר עם מיקרופון? זה הדבר שברוך השם, בורא עולם נתן לי שאני אשתדל לעשות אותו הכי טוב שאני יכול, זה השמחת חיים שלי. בזה, בחיים שלך? לא, הוא אומר שרק תחביב לא יודע, כרגע. זה היה נשמע אנחנו טוב, פה מה זה משנה איך הוא בספתח. החזיק את לא, המיקרופון, זה היה נשמע בטח שזה מעולה. משנה, כי זה לימוד, מה קרה לך? זה היה נשמע אם בן מעולה. אדם מחזיק מיקרופון ככה... אתה אומר את זה לטוב וזה- או לא לטוב? משה, אין הרבה שמחזיקים ככה? ככה, עם היד פה, לא? תגיד לו, תסביר לי. אני אומר את זה במוזיקה. לטוב. אז מה אם... אז הנה, היה משה יסביר לך. במוזיקה הים תיכונית, המזרחית, יש זמרים שבמקום להרחיק ככה, הצורת ההרחקה שלהם זה לפינה כזה, ולשחק עם האוזן גם. הראש ככה, וחלק ככה הוא וככה. החזיק כל הזמן זה ככה. סגנון, זה תרבות. אף פעם לא ראיתי כזה דבר. למה אני שואל? זה תרבות. כי אני שואל, כי זה משהו שכאילו הגעת למסקנה עקב ששרת, והגעת לבחירה הזאת. מה אתה אומר על הביצוע? זה הישג, הביצוע זה הישג נהדר, שלו. באמת אהבת ביצוע? נהדר. וגם לא סתם שהוא החזיק ככה כאן למיקרופון, אני שומע את הקול שלו כל הזמן מלא וסגור, כאילו כן. המיקרופון ממול, וזה משהו מעניין מה שיש פה. אהבת את הביצוע שלו? כן, נו, מה, לא הבנת מההתחלה? לא. משה קליין, ידידי, מה אתה קורא? כן, זמר טוב, זה אמרתי לך, כמו שאני אומר תמיד. התימנים הם פשוט שרים הכי טוב, אני חושב, פעם דנו בנושא הזה עם חברים, יכול להיות שזה קשור לזה, שכשהם איזה ילדים מועבד. קטנים, אמורי. הם יושבים, והמורי, אתה יודע, כל הסלסולים, מכות. הם גדלו על סלסולים. כמה מכות חטפת בגב? לא במכוות נראה לי ככה. הוא חטף ככה, אתה לא מבין? נראה לי שאחד שאפשר להחטיף לו מכות, אבל בוא נגיד שכאילו, ברגע שאתה גודל בצורה של חזנות ופיוטים, ומגיל אפס אתה יונק טעמי את זה, מקרא, זה התוצאה, זאת התוצאה. שבזי, כל החבר'ה. אוקיי. בפרק הבא אנחנו נחזיק את המיקרופון ככה. לא, הוא לא ירד על זה, הפוך, הוא אוהב את זה. זה קטע חיובי, הוא מאוד אוהב את זה. סטופל, בבקשה. קטע חיובי. לפני שהתחיל השלב הזה, התוכנית הזו, בא אליי אחד המתמודדים ואמר לי, בוא, עם כל הכבוד, אתה סטופל, מה אתה מבין במזרחי? למרות שאני סטופל, סמך את זה ספרדי טהור, זה השורשים שלנו, אבל לא צריך להבין, צריך להרגיש. וכשזה מרגיש, זה יותר טוב מאשר הבנת את זה. לא הייתי צריך להבין פה שום דבר. הרגשתי את מה שאתה שר. אתה שר מצוין, למרות שהשיר הזה מאוד מפורסם ומוכר בביצוע של חיים ישראל, אני לא מכיר עוד ביצועים לשיר הזה, אתה ידעת לקחת את המקום שלך. אתה מצאת אפילו הפרייזינג של המילים, איך להניח את המילים בתוך הדבר הזה, יש לך את המחשבה שלך, את הרעיון שלך. אגב, זה טוב, אל תסתכל ככה, אתה נכנס כזה בלחץ. אני אומר... כי המילים של השיר הזה מאוד מדברות. תשמע, אני בדרך כלל אומר, אם יש משהו לא טוב, אני אומר עכשיו בהתחלה וזהו. זה לא הולך לאבל. אין פה אבל במשפט הזה. אתה טוב, ואתה יודע שאתה טוב, ואנחנו נהנינו מזה, וזו חוויה, ואני צופה לך... השם נמשיך ליהנות עוד. ביי נסיך, תודה, היה כיף איתך, אחי. עשית כמה גולים ביחד.